שלומות? שלומות? איך עושים את זה? איך אני משוחח? תדבר לכאן, תסתכל לכאן. אה, ועל מה אני לוחץ? הם שומעים אותך לדבר. פשוט שומעים אותי. פשוט לדבר. שלום! איזה יופי! שמעתי שאספתם הוכחות, כל הכבוד! זה מרגש מאוד. מי הקבוצה שזכתה? הרימו את היד כדי שאני אוכל לראות. מצוין, מצוין, זה מאוד מרגש, מאוד מרגש אותי. עכשיו הכניסו את ההוכחות שלכם פנימה, תכוו אותם פנימה, ואני אקח אותם לקונגרס ואני אספר להם על מה שאני ראיתי. שאני יצאתי למרכז שדה, משם לקחתי את זה ליער, וראיתי שם את הקרן הקיימת, וראיתי את הקופסה הכחולה, ואז אף הציפור, ויין נשפך בחום, בכחול ובירוק, ואז אני פגשתי על מה חיננית, והיא חלמה עליי, הפרופסור צבי הרמן שפירא. ואז אני דיברתי לחתיכת קרש שמאיר, והייתה בפנים קבוצה והיא אספה הוכחות, ואז הלכנו מהר, מאוד רצנו אפילו, כי רצינו להגיע בזמן, אבל לא הייתי... מה את אומרת? עדיף שאני לא אגיד את זה. מה, יחשבו שאני הוזה? לא יצביעו לי ב-SMS'ים? הרצל? לא יעשה לי לייק? עדיף שאני פשוט אגיד את הנאום כמו שהתכוונתי, אבל היא ממונה, את אומרת. ועם הוכחות. הוכחות שרעיונות יכולים להתגשם, אמונה בצדקת הדרך, אמונה בקרן הקיימת לישראל, אמונה בציונות. בוא, פרופסור, חייבים למהר. אתה תאחר לקונגרס. כן. אך, אלמתי הצעירה, איזה חלום מעייף שחלמנו, ובאיזה בגדים חמים חלמתי אותו. אך, אני מקווה שאני אתעורר בזמן לבאזל, אבל... את יודעת, אני שמח שנפגשנו. ועוד, זה מי שלא חולם רחוק. הוא לא מגיע רחוק. אני חלמתי עכשיו מאוד רחוק. אני לא יודע, זה די רחוק. זה חלום טרנס-אטלנטי. זה היה. חלום או לא חלום? את זה אני חייבת לעלות לפייס.